よ。まだあった。פגעתי בך כך. חודשיים, אתה משחק אותה כאילו אתה מנסה להביא את הילד. אתה רוצה ללכת? אתה רוצה לעזוב? אני לא יודע מה אני רוצה. שעד איזה 30 שעות, אני גמור, אני עייף. אני לא חושב שזה הזמן עכשיו. אם מה את רוצה שאני אגיד לך, שעכשיו אני אגיד לך אם אני רוצה ללכת. כן. תענה לי עכשיו, זה בדיוק הזמן. אל תשחק איתי יותר, יעקב. אם אתה רוצה ללכת, אז תגיד שאתה רוצה ללכת. Thank you.